תקציר, קודם כל, ככה בקצרה למה לצפות, אז אנחנו נדבר קצת על גלים והתאבכות. בפרט אני אספר לכם על התאבכות של אטומים, ניסוי יחסית מאוחר שמגלה את אחד הדברים המאפיינים את המכניקה הקוונטית, היא התאבכות של חלקיקים. אחרי זה נחזור אחורה בהיסטוריה ונדבר על הדואליות חלקי גל בהקשר של מכניקת הקוונטים, ונזכור מספר ניסיונות, ציוני דרך, איך נגיד, בדרך לניסוח מלא של מכניקת הקוונטים. שלושת הניסיונות שנדבר עליהם זה הניסוי של קוונטיזציה של קרינת גוף שחור, המקור לנוסחת פלנק, שבעקבותיו הציע פלנק את הנוסחה שלו. נדבר על מודל בור לאטום המימן, שאותו אתם מכירים לדעתי, ועל ניסוי דווידסון וגרמר, שבעצם אישר את נוסחת דברולי. יהיה ברור בהמשך על מה מדובר. אז אני רוצה להתחיל בנושא הראשון של גלים וחלקיקים, התאבכות. נניח שיש לנו שני מקורות אנרגיה שפולטים אנרגיה. מקור אחד אדום, אתם רואים פה, ומקור אחד כחול. ובאיזשהו מרחק מהמקור אנחנו יושבים וסופרים, מונים כמה אנרגיה מגיעה. אז אתם רואים שאם נשב מול המקור האדום, נקבל איזושהי התפלגות. במרחק הכי קצר נקבל הרבה אנרגיה, במרחק יותר רחוק נקבל פחות, יש איזו התפלגות. וכנ"ל למקור הכחול. זה אם המקורות האלה הם, כל אחד היה בפני עצמו. המקור האדום ייתן את הגרף האדום של התפלגות אנרגיה, והכחול את הגרף הכחול. אם עכשיו אנחנו מפעילים את שני המקורות בו זמנית, ואם מדובר במקורות חלקיקיים, תסלחו לי על הדוגמה, אבל נניח שמישהו יושב ויורה כלים מהעמדה הכחולה ומהעמדה האדומה, ואנחנו שואלים כמה אנרגיה מגיעה לכל מקום רחוק מהמקור, אז אנחנו בעצם נקבל סכום פשוט של האדום והכחול, וזה הקו השחור. במילים אחרות, אם אני יושב איפשהו כאן, באמצע, בין המקורות, רחוק מהם, הסיכוי שלי לחטוף אנרגיה יותר גדול, כאשר שני המקורות פועלים מאשר אם פועל רק מקור אחד, זה אדיטיבי, זה מסתכם, סכום של שני המקורות. אז זה, מקורות האנרגיה הם מקורות של חלקיקים, כל חלקיק נושא אנרגיה והם מסתכמים. אם מדובר בגלים, אנחנו מקבלים תמונה כזאת, תמונת התאבכות. במילים אחרות, לא בהכרח, אם אני מפעיל את שני המקורות, מגיעה יותר אנרגיה. יהיו אזורים מסוימים שבהם, למשל כאן, יהיה מינימום. אם אני אפעיל את המקור האדום, אני אקבל אנרגיה כזאת, אבל אם אני אפעיל גם את המקור הכחול, כמות האנרגיה תרד. ולחלופין, מקומות של הגברה, הרבה מעבר לסכום המצטבר של שני המקורות. אז זאת תופעת ההתאבכות שהיא אופיינית לגלים. מה המקור לתופעת ההתאבכות? אז בואו נזכר מה זה גל. גל זאת איזושהי הפרעה מחזורית, מאופיינת על ידי משרעת שמתנדנדת כפונקציה של המקום במקרה הזה, עם איזשהו אורך גל אופייני לתנודה. אם יש לנו כאן מקור, ואנחנו מסתכלים באיזשהו מרחק מהמקור על התמונה, אז נגיד כמות האנרגיה שנושא הגל פרופורציונית לריבוע המשרעת. במילים אחרות, אם הגל הזה מתנדנד בין מינוס A ל-A, ואני יושב במרחק כזה שבו המשרעת היא מינוס A, כמות האנרגיה היא A בריבוע. בסדר? אם אני מוסיף עכשיו עוד מקור, והמרחק שבו אני מודד, דהיינו על הציר הזה איפשהו כאן, משני המקורות הוא זהה, כלומר שני המקורות משדרים מאותו מקום ביחס אליי, אז יש לי עכשיו שתי משרעות, A ו-B נגיד, A זה האדום, B זה הכחול, ואם אני רוצה לדעת כמה אנרגיה מגיעה, אני צריך לסכם את A ואת B, לסכם את המשרעות, ואז לעלות בריבוע. המשרעת שיהיה סכום בריבוע, זה כמות האנרגיה. כמובן שאם המקורות, מה שאנחנו קוראים בפאזה, אם המרחק שלי משני המקורות זהה, הגלים חופפים זה את זה, הם באותה פאזה, ואז נקבל הגברה.
אבל אם יוצרים איזשהו הפרש מרחקים בין המקורות, תסתכלו כאן, האדום מתחיל מכאן, הכחול מתחיל חצי אורך מחזור, חצי אורך גל מוסט ממנו, אז אנחנו רואים שהמשרעות תמיד נמצאות באנטיפאזה או בסימן הפוך, ולכן כאן בעצם לא משנה איפה נמדוד, אנחנו נקבל אנרגיה אפס. ההדלקה של שני מקורות הגל, כשהמרחק ביניהם הוא חצי אורך גל, למעשה מאפסת את האנרגיה שנפלטת. אז המקור לתופעת ההתאבכות זה בקצרה שכשאנחנו מסכמים את האנרגיה ממקורות גל, אנחנו קודם מחברים משרעות או אמפליטודות ואחר כך מעלים בריבוע. אנחנו מסתכלים על המשרעת הכללית מכל המקורות ואז מעלים אותה בריבוע. אז אנחנו יכולים לקבל או התאבכות בונה, A ועוד B בריבוע, כמו שראינו קודם, או התאבכות הורסת. אז לכאורה מאוד ברור שיש יצורים שהם חלקיקים והאנרגיה שלהם מתחברת, ויש יצורים שהם גלים או הפרעות שהם גלים והאנרגיה שלהם לא מתחברת בצורה פשוטה, אלא רק צריך קודם לחבר משרעות ואז לעלות בריבוע. המכניקה הקוונטית, החידוש העיקרי בה זה שגם חלקיקים מתנהגים לפעמים כמו גלים וההפך. אותנו יעניין בחוד האספקט של חלקיקים מתנהגים כמו גלים. וכדי להמחיש את זה אני הולך לניסוי די מאוחר דווקא, שמראה שמדגים גלי חומר. אנחנו נראה בניסוי הזה שגם אטומים, יצורים שככימאים למדנו שהם חלקיקים, בהחלט אנחנו לא רגילים לחשוב עליהם בתור פונקציות גל, אלא בתור חלקיק, גם אטומים יכולים להראות תופעה של התאבכות. אני רוצה להדגיש, אני לא מתחיל מהניסוי הראשון שגילה את התופעה, או מהניסוי שהיה פריצת דרך היסטורית, אלא ההפך, מאחד הניסיונות המאוחרים, אנחנו אחר כך נחזור להיסטוריה. אבל זה ניסוי מאוד ברור וצלול, בגלל זה אני בחרתי בו. הניסוי מתחיל, אולי אני צריך לעלות שלב אחד. עוד אחד. לא, יותר מדי. הניסוי מתחיל במה שנקרא מלכודת אטומים. משהו אבסטרקטי, אבל עומד מאחוריו הרבה. אפשר בעזרת, נקרא לזה, טכנולוגיה מתקדמת, להחזיק צבר של אטומים, בניסוי הזה זה היה אטומי צזיום. להחזיק צבר של אטומים, לחודים ככה בחלל, באזור חסום, מבלי שהם נעים בכלל. התופעה הזאת נקראת אטומים קרים או קירור של אטומים. אפשר למעשה בעזרת, אני לא נכנס לטכניקה איך עושים את זה, אבל אפשר לעשות את זה בעיקר על ידי קרינה אלקטרומגנטית או על ידי שדות מגנטיים, לייצר מין מלכודת או אזור במרחב שקולה את האטומים ולהקפיא את התנועה שלהם, למנוע מהאטומים לזוז בכלל. מה זה נקרא למנוע בכלל? כמובן שבכלל אי אפשר, אבל הטמפרטורה, אם היינו שמים מדחום ומודדים את הטמפרטורה של האטומים במלכודת כזאת, זה יכול להיות משהו כמו 10 במינוס 6, 10 במינוס 9 מעלות קלווין. לא צלזיוס, קלווין. כלומר מאוד קרוב לאפס המוחלט. לא ניכנס לאיך מגדירים טמפרטורה או איך אפשר למדוד אותה בגדלים כאלה, אבל עשו את זה וקיבלו על זה פרס נובל בפיזיקה, נדמה לי בשנת 2000, פלוס מינוס, אל תתפסו אותי, על היכולת לקרר אטומים ולייצר מלכודות אטומים, קיבלו כאמור פרס נובל. זה מבחינתנו רק התחלת הניסוי. זה איזשהו מצב התחלתי שבו יש צבר של אטומים תלוי ככה במרחב ומחכה למה שנעשה איתו. הניסוי מתחיל בזה שפותחים את המלכודת, כלומר משנים את אחד השדות שמחזיקים את האטומים ומאפשרים לקבוצה צבר של אטומים ליפול. אז הוא פשוט נופל בשדה הכבידה, בשדה המשיכה, כמו כדור. אם לא עושים שום דבר מיוחד, עכשיו, הצבר הזה נופל על פלטת זכוכית, על איזשהו לוח זכוכית, ואם לא עושים שום דבר מיוחד, האטומים פשוט נמרחים על הזכוכית. אבל בניסוי הזה,
עושים מה שנקרא מראה אטומית. מקרינים עם אור לייזר בזווית כלפי משטח הזכוכית, בזווית שבה יש החזרה מלאה. מכירים את התופעה? כמו שיש בסיבים אופטיים. בתנאים כאלה, יש כאמור רוב אור הלייזר נשאר מהצד התחתון של המראה, אבל יש גלים שהרתיים נקרא להם, או יש איזשהו קרינה אלקטרומגנטית שהרתית שזולגת אל מעבר לזכוכית. למעשה הקרינה הזאת מתפקדת כמו, זה משהו שדומה לכוח ונדר ולס. זה כוח שזה, הקרינה הזאת יכולה לגרום לכיתוב, פולריזציה של האלקטרונים באטום, ונעשה מפעילה עליהם כוח דוחה. במילים אחרות, ברגע שמפעילים את הלייזר בתנאים המסוימים האלה, מקפיצים כמות מסוימת של אטומים. אז אפשר לפתוח את המלכודת, לתת לצבר אטומים ליפול, ובזמן ידוע להפעיל את הלייזר, שנקרא פה לייזר אחד, ולגרום להם לקפוץ. אוקיי, אז זה תיאור הניסוי. אפשר לעקוב אחרי התנועה של האטומים שקופצים, על ידי זה ששמים גלאי, עם עוד איזה לייזר בגובה מסוים. הגלאי הזה יכול להיות משהו שמודד את הספקטרום של האטום, כן, איזה בליעה אופיינית לאטום. אז מקרינים פה עם לייזר. ברגע שמופיע אטום, חסר לנו איזה קו בליעה, איזה קו אופייני שהאטום בולע חסר בספקטרום, אנחנו יודעים שהגיע אטום לאזור הזה. במילים אחרות, אפשר במובן מאוד מסוים למדוד את התנועה של האטומים המוקפצים מעל המשטח. איך תנועה כזאת תיראה? אם כן, האטומים האלה למעשה התחילו לקפוץ ברגע שהלייזר, לייזר אחד פועל, הם למעשה קופצים כמו על טרמפולינה. הם עושים נפילה חופשית ומזנקים שוב. תנועה כמו קפיצה על טרמפולינה. אם נעקוב אחרי הגובה של כל אטום כפונקציה של הזמן, זה הגרף הירוק. הגובה כפונקציה של הזמן. אם נציין את גובה הגלאי ככה בצורה סמלית כאן, אז כל פעם שהאטומים בתנועה מגיעים לגובה הגלאי, אפשר למדוד אותם. אנחנו נקבל סיגנל שהם הגיעו לשם, ואז התמונה בגלאי תראה הגרף האדום, כפונקציה של הזמן. זאת אומרת, יש פה אפשרות, נעשה את כל התיאור בקצרה, לוקחים מלכודת אטומים, פותחים אותה, מקפיצים את האטומים על טרמפולינה, ומודדים את התנועה שלהם. מה קורה אם עכשיו אנחנו עושים שני פולסים? כלומר, מדליקים את הלייזר, לייזר אחד, שמקפיץ את האטומים, בהפרש זמנים מסוים שאנחנו יכולים לשלוט עליו. במקרה כזה אנחנו מצפים שיופיעו שתי קבוצות של אטומים שעושה את תנועות הטרמפולינה, עם איזשהו הפרש ביניהם, אוקיי? כמו בגרף הזה. הגרף הירוק מציין את התנועה של האטומים, את הגובה של האטומים מהפולס הראשון, נקרא לזה, של הלייזר, והגרף הכחול את האטומים מהפולס השני. שימו לב שיש איזשהו הפרש זמנים ביניהם, ובסך הכל יש יותר אטומים במערכת. אם סך הכל יש יותר אטומים במערכת, אנחנו היינו יכולים לצפות שהסיגנל בגלאי יראה הגברה. יהיה יותר סיגנל כי יש יותר אטומים. בצורה סכמטית זה מוצג כאן. אם הירוק זה הסיגנל של הפולס הירוק, והכחול זה הסיגנל שנובע מהפולס הכחול, משני הפולסים, היינו מצפים לחבר אותם ולקבל משהו אדום כזה. מה שהתקבל בניסוי, אני רוצה להראות לכם. אם אני אצליח. כן. איפה הגלאי פה? כן. מה שמדדו דליברד ושותפיו בניסוי היה משהו שיותר דומה להתאבכות. במקום שבו האפס כאן על ציר הזמן, הנה כאן, האפס כאן על ציר הזמן, הוא למעשה המקום שבו היינו מצפים למקסימום הגברה, למקסימום סיגנל. זה בדיוק האזור שבין שני הפולסים.
אבל רואים שדווקא באזור הזה יש מינימום בעוצמת הסיגנל, ובסך הכל אנחנו מקבלים איזו תמונה שמזכירה מאוד את התמונה הראשונה שהראיתי, של התאבכות של שני מקורות. הניסוי הזה ממחיש, אם תרצו, שאטומים לא מקיימים את 1 ועוד 1 שווה 2, במילים אחרות, הם לא מתנהגים כחלקיקים, אלא לפחות בניסוי הזה, לפחות בתנאים האלה, יודעים לעשות התאבכות ומתנהגים כמו גלים. איך אפשר להבין דבר כזה? אוקיי, רק שנייה, נחזור למצגת. אז זה כאמור אילוסטרציה, איור של מה שראינו, הגרף הניסיוני. איך אפשר להסביר דבר כזה? אולי לפני זה אני אבוא קצת ללוח. אם כן, במובן מסוים, מה שמכניקה קוונטית, המכניקה הקוונטית מצליחה להסביר, או לפחות לנסח בצורה ברורה, זה איך יכול להיות שאטומים יתנהגו כמו גלים. ואני רוצה בגדול להראות איך זה עובד. אז מכניקה קלאסית. מה שאני הולך לעשות עכשיו זה בעצם לתת עקרונות של המכניקה הקוונטית בשתי דקות. את הלב של הסיפור לטעמי. מכניקה קלאסית אומרת שאפשר להגדיר את הגובה של צבר האטומים כפונקציה של הזמן. או בכלל, באופן יותר כללי נגיד, אפשר להגדיר את הגובה של חלקיק כפונקציה של הזמן. ולכן אפשר לתאר תנועה כזאת, שבה אנחנו יודעים בוודאות שבזמן T מסוים, הגובה היה H מסוים. ובזמן אחר היה H אחר, אנחנו יכולים לדבר על הפונקציה H של T. זה מה שאומרת המכניקה הקלאסית, זה ניסוח שתקף לגבי חלקיקים. במכניקה הקוונטית, הלוקסוס הזה של לתאר בדיוק איפה החלקיק נמצא בזמן נתון, לא עובד. אנחנו מפסיקים, עדיין אנחנו יכולים לדבר על הגובה ועל הזמן, אבל הורדתי אותם למישור, אתם רואים? והוספתי ציר נוסף של הסתברות. אנחנו יכולים להגיד שבגדול, בזמן מסוים, החלקיק נמצא פה, אבל רק בהסתברות מסוימת. אולי זה בהסתברות גבוהה, אולי זה בהסתברות נמוכה. יש איזושהי פונקציית הסתברות, שאומרת לנו מה ההסתברות שבזמן T מסוים החלקיק יהיה בגובה מסוים. כלומר, פה במישור יהיה איזשהו זיכרון לתנועה הזאת שראינו, הקלאסית, אבל זה יהיה מאוד, זה יהיה מטושטש במרכאות, זה יהיה הסתברותי. תהיה הסתברות גבוהה, 80%, למצוא את החלקיק בזמן הזה, בגובה הזה. אוקיי? נגיד כאן יהיה 80%. זה כאילו באנלוג למה שעשינו כאן. אנחנו עוברים לתמונה הסתברותית, שום דבר לא מבטיח לנו, אף אחד לא הבטיח לנו אי פעם, שנוכל להגיד בוודאות שהחלקיק נמצא בגובה מסוים, בזמן מסוים. איך זה אבל עוזר לנו להבין התאבכות? או יותר נכון, אנחנו צריכים לגשר בין שני דברים. בסדר, תמונה הסתברותית בסדר, אבל התאבכות זה תופעה של גלים. מה הקשר בין התאבכות לגלים? במכניקה קוונטית, ההסתברות היא ריבוע של פונקציית גל. אני רוצה לחזור למצגת כדי להמחיש את זה. אז הנה מה שתיארתי קודם. אנחנו עוברים למצב של זמן, גובה החלקיק או הצבר והסתברות. יש איזושהי פונקציה שאומרת לנו שבזמן נתון יש הסתברות גבוהה להימצא בגובה מסוים וכולי. וההסתברות הזאת היא איזשהו ריבוע של איזושהי פונקציית גל שמתארת את האטום.
מה קורה אם יש לנו עכשיו שני פולסים? יש לנו שתי פונקציות גל, אחת תתאים לפולס הכחול ואחת תתאים לפולס הירוק. כלומר, יש שתי אמפליטודות, שתי פונקציות שמתנהגות כמו גלים, שסך הכל הסכום שלהם בריבוע נותן את ההסתברות למצוא איזשהו אטום בגובה נתון, בזמן נתון. אז אתם רואים בעצם הכתיבה כבר שאנחנו נקבל התאבכות, אנחנו נפתח סוגריים, אז יהיה לנו את התרומה של הפולס הכחול, תהיה את התרומה של הפולס הירוק, אבל יהיה איבר מעורב שהוא המקור להתאבכות, הוא יכול להיות התאבכות הורסת, התאבכות בונה, וזו התמונה שראיתם, התמונה הניסיונית, שהיא תמונת התאבכות בין האטומים. זאת אומרת, יש שתי קפיצות גדולות, אחת לעבור מתמונה דטרמיניסטית H של T לתמונה הסתברותית, פונקציית הגל אנחנו מסיימים כפסאי של H ו-T, וההסתברות היא הריבוע של פסאי H ו-T, היא פונקציית הגל בריבוע. אז אם יש לנו מספר מקורות, מספר פונקציות גל, המדידה על הכוללת היא סכום כל הפונקציות בריבוע, וזה יכול להסביר תופעה של התאבכות של האטומים. כשאני אומר להסביר, צריך כמובן לקחת את זה ברבון מוגבל, זה לא ממש הסבר מרגיע או משהו, זה פשוט דרך לנסח את זה. הסבר מרגיע לא נמצא. אוקיי, אז עכשיו שראינו את ההתגלמות של העקרונות של מכניקה קוונטית באיזשהו ניסוי ספציפי, אנחנו חוזרים אחורה בהיסטוריה, ולניסיונות הראשונים שהביאו לניסוח של התיאוריה הזאת, אז זה נעשה עכשיו בקצרה, נגיד רבע שעה קרובה, אחרי זה נעשה הפסקה, ואחרי זה אנחנו נעבור למה כל הדבר הזה רלוונטי לנו ככימאים, ונמשיך את הקורס. אז אני פשוט רוצה להדגיש, אתם כרגע מרגישים בקורס בפיזיקה, אולי אפילו בפילוסופיה, אני לא יודע מה, אז זה לא יישאר ככה כל הזמן. טוב, הניסוי הראשון שבאמת ציון דרך משמעותי, זה הניסוי, ההסבר של הקרינה של גוף שחור על ידי פלנק. על מה מדובר? מה זה גוף שחור? גוף שחור כשמו כן הוא, זה גוף שכשמקרינים עליו אור הוא בולע. לא משנה איזה אורך גל, סליחה? כן, בדיוק. הוא לא מחזיר, הוא בולע. לא משנה איזה אורך גל אנחנו מקרינים עליו, הוא בולע. לכן הוא שחור, הוא לא מחזיר. כאשר מחממים גוף שחור, הוא מתחיל לפלוט קרינה. הוא מתחיל לפלוט קרינה במגוון של אורכי גל, עוצמת הפליטה של הקרינה תלויה באורך הגל. יש איזשהו אורך גל אופייני, מימין ומשמאל, אורכי גל יותר קצרים, יותר נמוכים, ההסתברות, עוצמת הקרינה יורדת. זו תופעה שכולנו מכירים, כל מי שלקח מסמר חלוד, למשל, שחרחר, לא בדיוק שחור, לא משנה, ושם אותו בלהבה, אז רואים שבהתחלה, קודם כל הוא מתחיל לפלוט אור. בהתחלה זה צבע אדום, אחרי זה כתום, אחרי זה צהוב, אחר כך זה לבן. נכון? מישהו עשה פעם את הניסוי הזה? זה בדיוק התופעה הזאת. יש איזשהו אורך גל אופייני לפליטה, והאורך גל הזה גם תלוי בטמפרטורה. אז שינוי הצבע מעיד על הפליטה של הגוף עקב החימום שלו. זה גוף שחור. מה ההסבר הקלאסי לתופעה? זאת אומרת, הסבר קלאסי לתופעה היה הרבה שנים, אבל הוא לא היה מוצלח, וזה מה שאני רוצה להסביר. הרעיון היה, המודל היה, והמודל הזה נכון עד היום, זאת אומרת, אנחנו מאמינים בו עד היום. הקרינה נפלטת כתוצאה מזה שהחימום, הטמפרטורה, החימום, מעורר תנודות בתוך החומר. אם זה תנודות של דיפולים או של מטענים ביחס למרכז מסוים, אז זה פולט קרינה אלקטרומגנטית. אז הקרינה נפלטת כתוצאה מאירור מתנודות של מטענים בחומר. יש מספר אופיינים, ניקח גוש חומר, יש שם מספר אופייני של תנודות שפולטות אור באורך גל מסוים, בצבע מסוים, ויש אנרגיה ממוצעת שאופיינית לפליטה של כל תנודה מסוימת. זאת אומרת, כל תנודה פולטת בממוצע איזושהי אנרגיה,
ויש כך וכך תנודות מהסוג הזה. אם רוצים לדעת מה עוצמת הפליטה, צריך פשוט לסכם או לכפול במקרה הזה את האנרגיה הממוצעת לתנודה כפול מספר אופני התנודה שקיימים. אז לפי התיאוריה הקלאסית, אם עושים את הדבר הזה, מגיעים לנוסחה של עוצמת הפליטה כפונקציה של אורך הגל, או עוצמת הפליטה בצבע נתון אם תרצו, והגיעו לביטוי הזה, והדבר הזה זכה לשם הקטסטרופה האולטרה סגולה. למה זה קטסטרופלי? קודם כל, כתיאורטיקאי, כמישהו שרוצה להבין, לנסח בנוסחה את מה שקורה, זה קטסטרופה. למה? אם האדום מייצג את התצפית הניסיונית, העוצמה כפונקציה של אורך הגל, הנוסחה הזאת, הנוסחה הקלאסית, אומרת שהעוצמה יורדת כמו למדה ברביעית, או במילים אחרות נראית כמו הגרף השחור הזה. מאוד, התיאוריה הקלאסית מאוד לא מתאימה לניסוי בגבול של אורכי גל קצרים. ואם, זה קטסטרופה מבחינת העובדה שהתיאוריה פשוט נכשלה קשות באורכי גל קצרים. אז זה קטסטרופה, נגיד, לא נוראית, סך הכל תסכול, אבל גם אם אני חושב כביולוג, או אפילו כיצור ביולוגי, זה קטסטרופלי, מפני שאם במקרה, בטעות, העולם היה מתנהג לפי התיאוריה ולא כמו שהוא מתנהג, זה אומר שככל שאורך הגל קצר יותר, העוצמה של הפליטה גבוהה יותר. זאת אומרת, תארו לכם שאנו לוקחים את המסמר החלוד, שמים אותו בלהבה, לפי התיאוריה הזאת, הוא היה צריך לפלוט קרני גמא בצורה היסטרית. כמה שאורך הגל קצר יותר, עוצמת הפליטה הייתה גבוהה יותר. זה כמובן קטסטרופלי במובן הזה. בכל אופן, זאת הייתה הקטסטרופה, ומאיפה היא נבעה, ואיך פלנק הציע לתקן אותה. אז מסתבר שהקטסטרופה נבעה מהחישוב, אל תסתכלו על הפרטים כרגע, מהחישוב של האנרגיה הממוצעת לתנודה. בגדול, החישוב של האנרגיה הממוצעת לתנודה היה, בואו נסכם על כל האנרגיות האפשריות של התנודה, ניתן לכל אנרגיה את המשקל שלה בטמפרטורה מסוימת. המשקל הוא משקל של בולצמן, מי ששמע, חלק שמעו אתמול, מי ששמעתם על התפלגות בולצמן או משהו כזה, אם לא, זה לא המקום לפרט. אז לוקחים כל אנרגיה, משקללים אותה בהסתברות למדוד אותה לפי בולצמן בטמפרטורה נתונה, ומקבלים את הממוצע. לפי המודל הקלאסי הזה, אם פשוט עושים את החישוב הזה, את האינטגרל הזה, מקבלים שהאנרגיה הממוצעת פר תנודה בכלל לא תלויה באורך הגל. כל האוסצילטורים שמתנודדים שם בתוך החומר, פולטים בממוצע אנרגיה בשיעור KT, כש-K זה קבוע בולצמן. אז מהביטוי הזה לאנרגיה ממוצעת מגיעים לנוסחה של הקטסטרופה האולטרה סגולה. מה אמר פלנק? פלנק הציע מודל אחר. הוא אמר, האנרגיה שהחומר פולט, החומר לא יכול לפלוט איזה אנרגיה שמתחשק לו. אם הוא פולט באורך גל למדה מסוים, הוא פולט מנות אנרגיה שמתאימות לאורך הגל הספציפי הזה. והוא הציע נוסחה, גודל המנה הוא איזשהו קבוע כפול מהירות האור חלקי למדה. הקבוע זה H, זה נקרא על שמו של פלנק, קבוע פלנק לימים, זה איזשהו מספר. N הוא מספר שלם, כלומר התנודה מסוימת באורך גל מסוים יכולה לפלוט מנות שלמות של H, C חלקי למדה, ולכן הפליטה, צורת הפליטה מתנודה מסוימת תלויה באורך הגל. אז זה קבוע פלנק, וכאמור יכול להיות מספר שלם של מנות. לא כל אנרגיה, אלא רק אנרגיה כזאת שהיא מספר שלם, שהיא כפולה שלמה של גודל המנה. איך מחשבים אנרגיה ממוצעת שפולטת תנודה מסוימת, שפולט אוסצילטור מסוים בתנאים האלה? צריך, אם אתם זוכרים, היה אינטגרל בביטוי הקלאסי, עברנו על כל האנרגיות האפשריות ולכל אנרגיה נתנו משקל בולצמני, כאן עוברים על סכום על כל האנרגיות האפשריות, כלומר כל המנות האפשריות, NHC חלקי למדה, ולכל אחת נותנים את המשקל שלה, ואז מקבלים פונקציה הרבה יותר מורכבת, זה לא KT לכל התנודות, לכל הלמדות, אלא
האנרגיה הממוצעת תלויה עכשיו באורך הגל. אם משתמשים בביטוי הזה לממוצע, נפתרה הבעיה. אנחנו מקבלים בדיוק את הגרף הניסיוני של קרינת גוף שחור. אז לכאורה פלנק פתר את הבעיה, אבל השאיר חור גדול ב... איך נגיד? לפעמים התשובה הרבה יותר מטרידה מהשאלה, כי למה שהאנרגיה תיפלט במנות? זה שהניסוי מראה שבעצם זה ככה. הניסוי, העובדה שהביטוי של פלנק מתאים לניסוי, מלמד אותנו שהאנרגיה של הקרינה נפלטת במנות, ושגודל המנה תלוי באורך הגל, ויש לנו את נוסחת פלנק המפורסמת, H, C חלקי למדה. אבל איך אפשר להבין את זה? אז כאמור, המודל של פלנק הסביר את הניסוי, אבל הציג שאלה מאוד גדולה, איך זה קורה שהאנרגיה נפלטת במנות? אגב, זה מיד מלמד אותנו משהו. אם האנרגיה נפלטת במנות, סימן שגם בחומר עצמו יש איזה שהם רמות אנרגיה, יש אנרגיות דיסקרטיות. החומר עצמו, אנחנו לא יכולים למצוא אותו בכל אנרגיה שהיא, אלא רק ברמות מסוימות שההפרשים ביניהם הם המנות שנפלטות. כלומר, יש דיסקרטיזציה או קוונטיזציה של רמות האנרגיה בחומר. יש רמות דיסקרטיות. עוד דבר אני רוצה להגיד בשלב הזה, קצת לדבר על הפיזיקה של זה. למה אם מכניסים רמות אנרגיה בחומר, זה פותר את הקטסטרופה האולטרסגולה? אז בקצרה, אם כל האוסצילטורים, כל התנודות בכל למדה שהוא פולטים בממוצע את אותה אנרגיה, KT, אז ראינו, מתקבלת תלות שהיא הקטסטרופה האולטרסגולה. מה שפלנק בעצם, מבחינה פיזיקלית, מבחינה מתמטית הוא עשה סכום במקום אינטגרל. מבחינה פיזיקלית מה שהוא אמר, הוא אמר ככה, ככל שאורך הגל קצר יותר, מנות האנרגיה הנפלטות צריכות להיות גדולות יותר. עכשיו, אם יש לנו אנרגיה טרמית מסוימת, KT, טמפרטורה מסוימת נתונה, מנות שהן קטנות ביחס לאנרגיה הטרמית יכולות להיפלט. אפשר להפוך את האנרגיה הטרמית למנות של קרינה והן נפלטות. אבל אם המנות הן מאוד גדולות, האנרגיה הטרמית לא מספיקה לפלוט אפילו מנה אחת. כמה שאורך הגל קצר יותר, מנות האנרגיה, תסתכלו על הנוסחה, למחות כמו 1 חלקי למדה, מנות האנרגיה גדולות יותר. לכן בטמפרטורה נתונה, אורכי הגל הקצרים בעצם לא פעילים. עקרונית, בשביל להיות פעילים, בשביל לפלוט קרני גמא, צריך וחד מנת אנרגיה, שבטמפרטורה סבירה, בטמפרטורה נורמלית, האנרגיה הזאת לא בנמצא, לא קיימת. אז בעצם התיקון של הקטסטרופה האולטרסגולה מבחינה פיזיקלית הוא בגלל שאורכי גל קצרים דורשים, מקושרים למנות גדולות, מנות שאי אפשר לספק אותן בטמפרטורה סופית. אז זה רק הערה קצרה על מבחינה פיזיקלית מה אמר פלנק. ואני רוצה לעבור מהר אז אם כן, יש לנו מנות קרינה ויש לנו רמות דיסקרטיות בחומר. בחומר. 1913 בא עוד הצדקה או אישוש לתופעה שפלנק ראה במערכת אבל אחרת לגמרי. המערכת היא אטום המימן. לקחו גז של אטומי מימן, גרמו להם לפלוט, עוררו אותם על ידי התפרקות חשמלית, גרמו להם לפלוט קרינה אלקטרומגנטית, ומדדו את עוצמת הקרינה כפונקציה של הצבע שלה או כפונקציה של אורך הגל. וזה ניסיון שחזרו עליו הרבה מאוד שנים והרבה מאוד חוקרים, ותמיד קיבלו איזשהו, וזה כאמור מודל שאני חושב שאתם מכירים, אני טועה? שמעתם על מודל בור? אני אעשה את זה ממש מהר, כי זמננו קצר. גילו פליטה בקווים דיסקרטיים, רק אורכי גל מסוימים, שם הייתה פליטה וביניהם לא. אז היו סדרת בלמר ופאשן וכל מיני סדרות פליטה שזיהו, ורידברג מצא נוסחה משותפת לכל האורכי גל שבהם קיימת פליטה ממימן. הוא הראה שכל אורכי הגל הנמדדים בספקטרום, הם בעצם ניתנים להסבר על ידי שני מספרים שלמים, n ו-n פסיק, לפי הנוסחה הזאת. מצאו איזושהי חוקיות, אבל לאף אחד לא היה מושג מאיפה היא באה. אגב, המשמעות לפי פלנק, אם
אורכי הגל הם דיסקרטיים, הם בדידים, אטום המימן פולט רק רמות בדידות, אז זה אומר שחלקיקי הקרינה שנפלטים, נפלטים במנות קצובות. זאת, זה חוזר הסיפור של פלנק. בחומר יש, סליחה, חוזר הסיפור של פלנק, אפשר לתרגם אורכי גל דיסקרטיים למנות אנרגיה דיסקרטיות של הקרינה. שוב, למה זה, איך זה, מאיפה זה בא? אופה, מצב קשה. זה נראה לי זמן טוב להפסקה. פשוט מבחינת ההרגשה שלא היה לי חשמל. אוקיי, אז נעשה עכשיו הפסקה ונמשיך מיד אחרי זה.